בעקבות אירועי 7 באוקטובר והמלחמה המתמשכת, היקף הפניות לטיפולים, סדנאות ותהליכים קהילתיים במרכז החוסן שער הנגב עלה במאות אחוזים, והצורך להעניק מעטפת חוסן אישית, משפחתית וקהילתית הפך לקריטי. פרויקט כפר החוסן נולד מתוך הרצון לתת מענה למציאות החדשה והמורכבת, תוך חיזוק השותפויות עם מנהלת תקומה, משרדי ממשלה וארגוני פילנתרופיה. כפר החוסן ישמש מרכז קהילתי טיפולי אזורי ראשון מסוגו, שישלב עשרות טיפולים חדשניים ופורצי דרך בתחום החוסן והטיפול הרגשי בטראומה ליחידים, למשפחות ולקהילה. במרכז יעבדו מטפלים ואנשי מקצוע ממגוון התמחויות, ויתקיימו בו גם סדנאות לצוותים וארגונים. בכפר יוקם מרכז הכשרה ומחקר בינלאומי שיהפוך את שער הנגב למובילה בארץ ובעולם בתחום התמודדות עם אסונות ובניית חוסן. וכל זה ממש פה, באיבים, בלב המועצה. המרכז וכל המוצא בו יהיו זמינים לתושבי שער הנגב בכל הגילאים. המרחב הירוק והמטופח והמתקנים הייחודיים בו ישמשו את קהילת שער הנגב והאזור כולו. יחד, צעד צעד, נבנה את שער הנגב מחדש.